פסטיבל הזהב 2018, הפסטיבל הארצי לאזרחים ותיקים. חוגג 5 שנים עם נבחרת החלומות. חווה אלברשטיין, אייל גולן, יוני רואה מארח את איתן מסורי, שולחן ושולי נתן. אירוח מפנק במלון דיוויד ים המלח. מגוון הרצאות, פעילויות ושירה. 4 ימים של חוויה בלתי נשכחת. בחסות הסתדרות הגמלאים הארצית. נותרו מקומות אחרונים בתאריכים 4 עד 7 בפברואר. לפרטים ולהזמנות חייגו 03-644-9873. בואו להיות איתנו גמלאים גאים ומאושרים.